Hello there, sexy kittens. היום נלמד את סודות האיפור של פאולינה. איזו פאולינה? איזו עוד פאולינה יש? אולי אני צריכה להגיד פאו פאו. אוקיי, אז א', זה א', זה ב'. א', אני לא נראית כמו פאולינה. אני לא רוצה להיראות כמו פאולינה, אני לא הולכת להיראות כמו פאולינה בסוף הסרטון. לא הולך לקרות. אוקיי, זה היה א', ב', זה ב'. לא הבנתי למה, כאילו, היא המציאה את הגלגל או משהו כזה. אנה סווי עשתה את זה ב-2012. דו. אבל בסדר, אני אזרום. אז יש לי גם ג'. זה גימל. גימל זה שאפילו שמתי לב איזה עיניים יש לה ירוקות או תכלת כזה ירוקות. לא יודעת, לא שמתי לב. I'm sorry. אוקיי? אוקיי. אין לי את העיניים של פאולינה. ואני לא רוצה את העיניים של פאולינה. Anyways, זה הולך להיות המדריך הקשה והמסובך ביותר בהיסטוריה. מקווה שתסתדרו עם זה, עם כל השלבים. כן, לפאולינה אין צלליות או משהו, או אייליינר או משהו כזה. I'm sorry, אוקיי? אוקיי. היא דוגמנית, היא לא צריכה איפור, אתם לא רוצים לראות אותי בלי איפור, אוקיי? אוקיי. אם יש לכם עיניים ירוקות, אתם צריכות נקודות ירוקות. אם יש לכם עיניים תכלת, אתם צריכות נקודות בצבע תכלת. I know, זה פרט קריטי. אין לי עיפרון בצבע של העיניים ש... יש לי את זה. שלא תראו אותו על צבע העור שלי. אז יש לי בורדו. העיניים שלי לא בצבע בורדו, אבל זה מה ש... I'm sorry. אוקיי, אתם מוכנים? על כל שלביו המסובכים. מה שנעשה זה כזה דבר. Anyways. טאדה! יש לי מלא ורידים ונעימים מפוצצים, אז זה די מתאים לי, I know. Thank you. אני יודעת שזה היה מסובך מאוד, אני מקווה שהתמודדתם עם כמות השלבים. כן, אני כבר מרגישה קצת יותר מטומטמת מהרגיל. רגע, אני אעשה בדיקה. אח גדול, איפה ליאון? אה, לאן ליאון נעלם? אוף. מישהו יודע איפה ליאון? מישהו יודע איפה ליאון? מה עושה שם כל כך הרבה זמן? פלאון, בואו כבר. דור, אל תדבר איתה. אני לא נמשכת אליך ואני לא רוצה שום קשר איתך, אבל אל תדבר איתה, אוקיי? אם אתה מדבר איתה, אל תדבר איתי. לא שאני רוצה משהו איתך, אבל אל תדבר איתה. נתראה במדריך הטיפשי והמיותר והלא מקצועי בכלל הבא. גד, דרך אגב, רוצים לראות משהו? אתם מוכנים לזה? כי אני ממש מתביישת. וזה... מביך. אתם מוכנים? נשימה. על הכשלי מקולף. אני בהלם עצמי, אבל באמת אני לא יוצא ככה מהבית לפני שאני אתקן את זה. I promise. צריכה להוריד את הנקודות המפגרות האלה מהעיניים שלי.